מטרש פרישטיק זה מתחם נופש בצפון, ריזורט קטן. מגיעים לפה כדי לנוח, לאכול טוב ולהתחבר לטבע. בשנה האחרונה עשינו מהלך עסקי משמעותי. הפכנו את החדר אוכל שאנשים מגיעים אלינו ואוכלים בו לבית קפה שפתוח לכלל האורחים, בית קפה שהוא farm to table, שאנחנו מגישים בו אוכל שאנחנו מגדלים כאן במקום. לבית הקפה קוראים פרישטיק, שבתרגום חופשי זה ארוחת בוקר ביידיש. כרגע ויטראז' ופרישטיק הם שני עסקים שממותגים בנפרד, והאתגר הוא איך אנחנו משלבים ביניהם מבחינה מיתוגית ושיווקית. יש לנו בעצם עסק בתוך עסק. דרך החוויה הזאת של לארח, אתה נפגש עם המון אנשים מכל המגזרים, וכל אחד מביא את האור שלו והיופי שלו למקום, ויחד נוצר הקסם הזה. אנחנו משפחת אולשנסקי, וויטראז' פרישטיק זה העסק שלנו. חריף.